בצפון יש אפשרות להגיע לסוף חד. אנחנו גמרנו את השרשרת פיקוד של חיזבאללה הבחירה בצורה מאוד יסודית. סינואר לא היה מתוכנן, וגם הכוח חיר שם של 450 וגם הכוח של הקורס מט"קים לא ידעו במי הם יורים. זה לא היה מתוכנן, אבל זה לא היה אקראי, זה לא היה מקרי. זה תוצאה של שיטה, זה תוצאה של לחץ על רפיח, זה תוצאה של הכרעת חטיבת רפיח, זה תוצאה של הפיקוד שהתעקש לפרוס שם לחודש הזה של החגים יותר סדק ולצאת יותר קדימה ולהחזיק שטח, וזה פגש את הבעיה. זה מקצוע, זה לא מקרה. בנחישות ובהתמדה. זה המפתח. עכשיו גם הם, אבל אנחנו הרבה יותר. גם כי אנחנו יותר טובים, גם כי אנחנו יותר צודקים, גם כי אנחנו יותר חזקים. ועוד הישג, וג'באליה נופלת, מ"פ ג'באליה נופל, זה עוד קריסה תודעתית, גם פיזית, גם תודעתית. ואם אנחנו הורגים את מח"ט צפון הרצועה, זה עוד קריסה. עכשיו המהלכים האלה עוד פעם, אני לא יודע מה נפגוש מחר. הלחץ הזה הוא מקרב אותנו להישגים.